אתה, הזיכרון של האהבה שלך הוא לחמש דקות בלבד, כמו דג אתה. חמש דקות. אתמול אין לי יותר אביאל, אין לי יותר בן, קורא לי את החולצה, היום אין אבישק. פעם אחת תהיה עקבי, בבר. את תקראי לי אבא, תשובה. תסתכל על הפרצוף שלו. תסתכל עליו, תסתכל עליו. הוא לא רוצה לרשת אותך, הוא מת רק לברוח מפה. עלק לרשת, אפשר לחשוב מה יש לרשת כבר פקיע עליק. אבישק, אל תתני לי להרים עלייך יד. אתה יודע למה מה שעשיתי היה לטובת כולנו? יודע למה? אתה יודע למה זה לטובת כולנו? זה לטובת כולנו, כי אם כולנו נמשיך להתקדם בקצב הזה, נגיע כולנו בגיל 60 בלי שיהיה לנו כלום, כמוך. וואו, בבר, הולו. Mm-hmm.